בואו נראה תמונת היום שלנו ואתם משערים מהי. בבקשה. היום אנחנו חשפנו הישג מודיעיני מהחשובים שידע מדינת ישראל. חשפנו את הארכיון הסודי של הגרעין האיראני. החומר הזה נמצא בידינו מזה מספר שבועות. הוא חושף לראשונה למעלה מ-100,000 מסמכים, מסמכים סודיים של המשטר האיראני. התיקים הסודיים מראים בבירור את הפעולות שאיראן עשתה כדי להשיג נשק גרעיני. הם מוכיחים שאיראן שיקרה לעולם במצח נחושה. ההסכם הזה שולל את דרכה של איראן לארסנל שלם של פצצות גרעין. בחשיפת המסמכים האלה, ישראל עושה שירות גדול. אנחנו עושים שירות גדול לא רק לביטחוננו, אלא גם לביטחונן של מדינות רבות באזור. טוב, זה באמת חסר תקדים, פליישמן. נדמה לי, אתה אמרת שזה נאום עם חשיפה שמשתווה אולי, או אפילו עולה. כן, ההישג הכי גדול, לפחות שאנחנו יודעים עליו, כן, מן הסתם יש דברים שאנחנו לא יודעים, אבל ההישג הכי גדול של המודיעין הישראלי, של מדינת ישראל מודיעינית, מאז נאום חושצ'וב, שזה נאום, חושצ'וב זה שהחליף את סטלין, נאם בצנטרום של הפיילה של המשטר הקומוניסטי. בתוך הפוליט בירון, נאום דרמטי שחשף מה סטלין עשה. מדינת ישראל הצליחה להביא עותק מהנאום ולפרסם אותו לעולם, לדעתי מידה מסוימת, בטח כי זה נוגע גם אלינו, זה אפילו עובר את זה. תראה, אנחנו לא יודעים שום דבר, אני לא יודע, לפחות אני לא מספיק מבין בגרעין ולא מספיק מבין ביחסים הבינלאומיים או מה קורה מאחורי הקלעים כדי להגיד מה כן. מה כן ברור, מדינת ישראל מציבה את עצמה היום כמעצמת מודיעין, חסרת תקדים במזרח התיכון, זה חשוב. ולהגיד שאת האובייס צריך להוריד את הכובע לפני האנשים העלומים האלה ששומרים עלינו. קודם כל באמת להוריד את הכובע לאנשי המוסד וגם לראש המוסד הנוכחי על העבודה שלהם, אני מניח. וצריך להגיד עוד דבר, אנחנו נמצאים בעיצומה של זמן מאוד מאוד קריטי. ב-12 במאי הנשיא דונלד טראמפ, הנשיא ארצות הברית, צריך להחליט מה עושים עם הסכם הגרעין עם איראן. מה שהוכח כאן הערב, וזה צריך לעורר שאלות לגבי כל מצדדי הסכם הגרעין עם איראן, בעצם כל ההסכם מושג על אדנים של שקר, כי טענו, חלק מהטענות, שהאיראנים לא מנסים להגיע לפצצה גרעינית, ולא באמת, בתוכנית הגרעין הופסקה ב-2003, כאן מוכח שלא כך היא, ויתרה מזאת, צריך להזכיר גם שכמעט כל המנהיגים האירופיים נמצאים כרגע בוושינגטון, כדי לשכנע את טראמפ לא לסגת מהסכם הגרעין. דעתך. אני תמכתי בהסכם הגרעין, ואני עדיין חושב שנתניהו לא הציג וישראל, כי הוא מדבר בשם ישראל, הוא לא רק בשם עצמו. ישראל לא הצליחה להציג אקדח מהשן שאומר, ההסכם הופר. גם נתניהו לא טוען את זה. לכן, מה שיש כאן זה הרבה אוויר חם, אין כאן אקדח מהשן, ולהפך, נתניהו אומר, האיראנים רוצים להגיע לנשק גרעיני. בשביל זה היינו צריכים את ההסכם. בשביל לשים פקחים. ומילה אחת על מה שטראמפ אמר, הוא אמר, אוקיי, אבל מה האלטרנטיבה להסכם? האם האלטרנטיבה היא מלחמה? האלטרנטיבה מה שעשו לצפון קוריאה, תראה, היה פה נשיא ארצות הברית, וצריך להגיד את זה, שחשב שאפשר לנהל את העולם כמו בלשכת הטש. הוא היה משקר, בלי לפגוע בו. חזר פה נשיא שמתנהג כמו קאובוי. בצפון קוריאה זה עבד. הראו את האקדח, לפעמים אתה צריך רק להראות ולא לשלוף. בוא נחכה את זה לסיפור בצפון קוריאה. הנשיא טראמפ, עוד לפני שהיה נשיא... ותכף נביא את הדברים של נשיא טראמפ. עוד לפני שהיה נשיא, התבטא נגד... קודם הנאום, תתייחסי לנאום עצמו שהיה. עכשיו נעשה סיבוב שני על הדברים של טראמפ. אוקיי, אז קודם כל, הנאום לא בכדי נפתח קודם כל בשפה האנגלית, כי הוא באמת מיועד לאותם מנהיגי עולם שאמרת שנמצאים כרגע בוושינגטון. כל העולם צפה בנאום הזה. בוושינגטון, ושטראמפ כן מנסה. אני לא מסכימה איתך שזה לא אקדח מהשן, אני חושבת שזה כן אקדח מהשן, כי כשאתה ואני נבוא לעשות הסכם, כל הסכם בכל נושא, אז יש את ההצהרות שלי ויש את ההצהרות שלך, ועל בסיסם אנחנו מגיעים להסכם. כמו שאמר הראל, ההסכם הזה בשקר יסודו. ואת עורך הדין, יש מה שיקרה הסכם בתום לב. פה ההסכם הזה לא נחתם בתום לב. וגם הדברים שנחשפו שמדובר עליהם, זה דברים שיש להם, שלא ידענו, יש סכנה. מאז שנתניהו יצא מהנאום, יש איזה סוג של ביקורת שהוא חשף מידע סודי. עכשיו אני שואל את האנשים, בשביל מה יש מידע סודי? בשביל לנצח מלחמה. עכשיו יש מלחמה על הסכם הגרעין. זו המלחמה שממשלת ישראל שנבחרה להרוס את הסכם הגרעין עם איראן. ואם צריך להשתמש בנשק הכי חשוב הזה, הכי סודי, זה בזמן הנכון, זה הזמן לתת אותו. הרי בשביל מה השיגו אותו? אגב, לא השיגו אותו בשביל שיהיה נדע. זה ליגר, טענו גם, אמרו, הוא רק מדבר, רק נואם. אנחנו צריכים להזכיר שישראל, ככה על פי מקורות זרים, פועלת באזור
לא מעט, אתה לא, אני לא חושב שמי שיכול להאשים את ראש הממשלה. אני חושב שאני אעזור לך בזה. אני חושב שאחת הסיבות שנתניהו ראש ממשלה פופולרי, זה לא פסקת ההתגברות, ולא אפילו בנייה של עוד התנחלות. אחת הסיבות שנתניהו פופולרי גם בקרב מרכז ואולי גם אנשי שמאל, זה ביטחון ותחושה שיש מישהו שם שהוא בן אדם אחראי ורציני, לפחות בהחלטות המבצעים. עכשיו לנקודה אחרת, לפני נקודה אחרת, תעלה לי בבקשה את הציוץ של דונלד טראמפ. אני רוצה... הוא כבר הספיק לצייץ. טראמפ על נאום נתניהו, מה שאיראן עושה לא מקובל, זה הסכם נורא לאיראן, והוא גם אמר, זה מוכיח שצדקתי. עכשיו, מה זה אומר? אני שמעתי למשל את ידידי שמעון ריקלין מסביר שיכול להיות שהנאום הזה הוא נאום שמנסה לחזק את טראמפ, כי טראמפ לא הולך בכיוון. אני משער שהנאום הזה... אין דבר כזה שנאום כזה לא סוכם לחלוטין. בראש ולהרולה. רק מילה לגבי ביקורת שאיתן הזכיר שמתחילה להישמע ובוודאי מחר נשמע הרבה מזה. בטוח, אני סומכת את ידיי על מדינת ישראל שהם עשו מה שצריך כדי שהסוכנים לא יהיו בסכנה. לא, זה ברור. לפני שהמידע הזה פורסם. טראמפ אמר במסיבת עיתונאים שגם הוא הולך אולי לדון על הסכם אחר, על הסכם טוב יותר. אז צריך להבין, השאלה היא לא, זה שכולנו לא רוצים שאיראן תהיה עם נשק גרעיני, זה ברור. שלא תהיה בכלל בהשפעה שלה פה באיראן. אני בכלל בעד שהם יצטרפו לשלום עכשיו. השאלה איך עושים את זה. וגם טראמפ מדבר על הסכם, הוא לא מדבר על מלחמה ועל אופציה צבאית בהכרח. ומה לעשות, יש אנשים... אתה יודע מתי יש הסכם? כשהאופציה צבאית באוויר. כשאין אופציה צבאית אין הסכם. כשהאופציה צבאית הייתה באוויר. תראו, גם טראמפ וגם נתניהו בסופו של דבר נלחמים פה במשהו שהוא מעבר לאיראן. וזה שיש בעולם רשע ויש בעולם טוב. קים ג'ונג און הוא רשע טהור והוא לא יסס להשתמש בנשק הגרעיני שלו ולמכור נשק גרעיני לסוריה כי הוא רע. והמשטר האיראני הוא רשע טהור שאין לו שום סיבה אמיתית, אין לו שום סכסוך איתנו, אין לו שום בעיה איתנו, הכל מרשע. וכדי שאנשים האלה יחזיקו פצצה גרעינית, אנחנו צריכים אנשים כמו טראמפ ונתניהו שיבואו ויעמדו מול האגדות האוטופיסטיות והחסרות, באמת חסרות היגיון האלה, שכאילו אם רק נלף את הנמר, הוא ילמד להיות לפי הערכים שלנו, ואפשר להגיע איתו להסכמות. אי אפשר, וצריך למנוע מהם להשיג את הנשק הכי הרסני בתוך תוכנו. וצריך לומר שבאמת... אני איתך, השאלה מה המחיר. האם אנחנו רוצים ללכת למלחמה, או שהאם אפשר... אבל זה כדי למנוע מלחמה אחרת. עד היום, עד היום, זאת השאלה. הוביל למלחמה. לא, כי מי שהתנגד... רגע, שנייה. זה לא נכון. מי שהשיטה שלי הייתה בין היתר לעשות שלום עם מצרים, ועשינו למשל. אתם עשיתם שלום עם מצרים. אתם עשיתם שלום עם מדינת ישראל. אתם עשיתם את הסכם אוסלו. זה היה לפני שנולדתי, אז אני מדבר על מדינת ישראל, אני אומר השיטה שלי. אבל הסיפור כאן הוא אלטרנטיבות. אף אחד לא מאוהב באיראנים. השאלה מה האינטרס של ישראל? אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני ב-2015, בזמן, קצת לפני הבחירות, ובזמן נאום נתניהו בקונגרס, שמענו פוליטיקאים ישראלים, אנשי ביטחון לשעבר שדיברו כמה שההסכם הזה מומחי ביטחון וצריך לומר, רגע, צריך לומר לציבור שידעו, יושב ברק רביד למשל, מדבר עכשיו, לועג לנאום של נתניהו בערוץ 10. ברק רביד, אומר עליו בן רודס, על מי הוא דיבר על התיבה המעדדת? על מי אובמה עבדו? מי זה העיתונאים האלה שדבררו את אובמה? אני? אנחנו אמרנו בזמן אמת, שקר, שקר, שקר. אפשר לסיים במשפט של איש גדול? תראה, מול רוע שרוצה להשיג דבר כזה, אתה יכול לבחור בחרפה, אתה יכול לבחור במלחמה. תבחר בחרפה, תקבל מלחמה. לבריאות, אתה ביד ללכת להפגיז שם בסדר. אף אחד לא אמר להפגיז, אבל זה חלק... להבהיר להם שיהיה מחיר. מי אמר? אולי האלטרנטיבה, אולי האלטרנטיבה היא לבטל את ההסכם, להחזיר את הסנקציות, עד שהאיראן תראה צריך לספר במשחק כדורגל השבת, אתה יודע, לפעמים... יש לי שאלה, אני זורק איתך. ומה יהיה אם אתה מבטל את ההסכם, מחזיר את הסנקציות, והם תוך שנה מגיעים לפצצה גרעינית? אחרי שהם יגיעו לפצצה גרעינית, הם יסבלו לא נכון. וזה ימשיך לרחב מעל במיהם. מתי תצא מהחלום? רק שאני כשהאינטרס שלי, אני פועל את פילטורס. אתה חושב שעכשיו הם לא מתקדמים לפצצת אטום? אם הם כן, נתניהו צריך להראות את זה. ועובדה, עובדה שגם מערכת הביטחון הישראלית טוענת שההסכם עצר. דרך אגב, גם טראמפ מדבר על זה שהוא הסכם לשבע שנים, אבל כרגע ההסכם עצר תוכנית הגרעין. ואני אומר לכם שלהחזיר את הסנקציות ולתת להם חופש פעולה גרעיני, זאת גם סכנה, ותאמינו לי, זה לא אידיאולוגי.
זה אינטרסנטי. אבל גם אני מבין את זה. יריב, הם בחופש פעולה גרעיני. לא נכון, יש שם פקחים. אתה יודע מה הבעיה? אתה יודע מה הבעיה בעצם? ואולי זה מה שאנחנו מבינים. אנחנו מדברים בהיגיון מערבי, והוא היגיון נחמד, והוא רציונל, והלוגוס וכולי. אני לא מדבר בהיגיון מערבי, אני חושב שהם בעיה שהאיראנים, אבל צריך להתמודד איתם. צריך להכיר, וזה אחד הדברים שאולי פרשנים ישראלים לא מכירים. יש פה מוטיבציה דתית, אבל יחד עם המוטיבציה האישית הדתית לחזרתו של המאדי, יש פה עוד דבר. המשטר זה משטר שבנו על ציליביזציה עתיקה, וזה משטר שבסופו של דבר הוא רציונלי. ושהוא שומע במקרש כדורגל, בשבת האחרונה, צעקות בעד הרז השעה, כאילו בעד השעה, לחזרתו של השעה בתוך איראן, זה אומר שהם לא כל כך מהר ימהרו לפתוח במלחמה. יש להם מה להפסיד. אבל הם גם ירצו מאוד נשק גרעיני, בכיוון שזה מה שעלול להבטיח להם את המשך השלטון. חוששני שהיום גילינו, לצערי, שהם מאוד מאוד קרובים אם אין להם כבר נשק גרעיני. בדיוק. אז בוא נדבר שנייה על המופע שלו. כן. גם הוא יודע להעביר את התוכן, עזוב את המידע, זה חשוב מאוד. בעולם שלנו אין ברירה, אתה יודע, יש כאלה שמלגלגים על זה. זה השיטה, זו הדרך להעביר למאות מיליונים שיצפו בו, צפו בו אותו אונליין. מדובר פה במנהיג בקנה מידע היסטורי, שאני רק לבן גוריון. אפשר כמובן, יש את כל החסרונות שלו והכל. בסופו של דבר, מדינת ישראל זכתה שיפול על הבן... כמו בן גוריון אגב בזמנו, שיפול על הבן אדם הנכון בתקופה הנכון. אני הייתי באמת, אני באמת חושב, זה נראה לי, בלי לפגוע באמת באדונים גבאי ולפיד, זה נראה לי מגוחך לחשוב שהם היו צריכים לעמוד עכשיו בחזית הזאת, מול פוטין, מול האיראנים, מול טראמפ. גם נתניהו התחיל את הקריירה הפוליטית שלו לא ממקום ביטחוני, והוא לא היה איזה... הוא נענש. ואני אומר עוד דבר, יש... אתה מרגיש שמדינת ישראל בידיים בטוחות? בחלק מהנושאים כן, ובחלק מהנושאים פחות. באיזה נושאים פחות? בנושאים הביטחוניים. אני מקווה שבנושא של החזית הצפונית והמזרחית, ברמה האופרטיבית, יש לנו מנהיגות שדואגת לביטחון ולא לוקחת סיכונים מיותרים. אני מקווה שזה המצב. כן, ואני, זה המצב. אבל בעניין הזה, נתניהו משתמש הרבה בגימיקים, הוא הלך עם החצי מזלט הזה. אני אומר לכם שיש גם צד שני למטבע, שימוש יתר בגימיקים ובשואו, הופך שואו לאיזה משהו שכבר לא פחות משחק, רציני. זה איראן, משהו. אז 100%, אבל למה, לחשוף את הקצרים שהוא... האלה ואת הווידאו, צריך לפעמים. אבל את זה יזכרו. לא כל פעם, לא כל פעם. אתם יודעים, את הקטע שלך תעשה רק ברגע נכון. זו אסטרטגיה של לתת למסר לעבור ולהתחדד. בדיוק. זה הכל, לתת איזה משהו חזותי לעין. יש גם הצד שני שאנשים שרואים בזה גימיק. 2.5, חמוצים משמאל. בדיוק. באולפנים האחרים. אנחנו ברנעים באירופה. כן, זה באמת, זה חמוץ להם, שיוכלו סוכר. אבל אתה מתוק. לפני שנמשיך. אוקיי, אמא שלי אוהבת אותו.